שמגיעים ליהודים עשירים ובאים ומבקשים מהם כסף לתרום לאיזה בניין יפה או אפילו חדר יפה בתוך ישיבה, או לתת סתם כל חודש לתלמידי חכומים כסף להחזיק אותם. למה נראה לכם העשירים העדיפים? האם לתת את זה לאיזה בניין יפה שיישא את השם שלהם, או להחזיק כל חודש אחרי חודש תלמידי חכמים? אנחנו נראה עכשיו מהגמורה במסכת שקולים בירושלמי, מה יש שהיה שמראה שעדיף להחזיק תלמידי חכומים ולא לתת לבניינים יפים. בוא נראה את זה בתוך הגמורה. ספר את הגמורה בדף תסבוב עמוד א', רבי אובון עבד אילין תריו, הוא היה תרם כסף עבור שיעשו שערים מאוד מאוד יפים לבית כנסת. לסדר רבי, בית הכנסת הגדול כמו שאומרים ביישוב שלו. עושו רבי מונה לגבי, הגיע רבי מונה, רבי מונה אחד המוירואים, ואומר לי, חמים מה יעבדתי? זאת אומר, רבי אובום, אומר לרבי מונה, תראה, תסתכל איזה יופי, תראה מה תרמתי. אומר לי, אומר לו רבי מונה, לחבר שלו המוירה, רבי אובום, אי כתוב בו אישה, וישכח ישראל לסייסיו, ואיבן איכול אויס. שעם ישראל שוכח את הקודש ברוך הוא לסייסיו, והוא בונה איכלות, בונה בניינים יפים, איכלות יפים. ומוכיח אותו רבי מונה ואומר לו, לא יאווה בני נש דאילון בו יראיסה? לא היית יכול להחזיק, לקחת את הכסף הזה ולהשקיע את זה באנשים שישבו בכוללים? וכל חודש יקבלו כסף, וישבו וילמדו תוירה. זה עדיף. ככה מוכיח רבי מונה את רבי אובון. אז מה המסקנה? שפעם הבאה שמגיעים ואומרים לכם, בואו תתמחו בתלמידי חכמים כל חודש, אל תזלזלו בזה. זה עדיף על שלטים מנצנצים שמביאים אולי כבוד.